סרטון עוד מעט. קדימה, קומי, קדימה, נסדר. תזיזי את הכיסא לשם, נו תזיזי את הכיסא לשם, ואחר כך את השולחן, בסדר? אבל את הכיסא, יופי, ואת השולחן גם תזיזי אותו לשם. יופי, מצוין. נו תזיזי את הכיסא, אבל את השולחן, מה עם השולחן? נו, מרינל. אני רואה שקשה לך להזיז את השולחן, אז אין בעיה, אני אבוא לעזור. מרינל, מצלמים אותנו. היי, שלום. תגידי שלום. שלום. אז תגידי את עצמך, מי את? אני מרינל. ואני נעמה. כן. ואנחנו כאן כדי ללמד אתכם חוקים חשובים פיזיקה. במתמטיקה. ועוד כל מיני דברים מעניינים וחשובים. נכון מאוד. אבל לא הספקנו לסדר, סליחה. כן. אתה יכול לעצור רגע? יופי, עכשיו אנחנו מוכנות. אז שלום לכולם. שלום. כן, והיום אנחנו רוצות בעצם להדגים לכם את החוק השני של ניוטון, כן, נכון, אמרת ניוטון, כן. אז היום אנחנו רוצות להדגים לכם את החוק השני של ניוטון, כן. אז אתם זוכרים שכשאמרתי למרינל להזיז את הכיסא, היא הזיזה אותו הרבה יותר בקלות, נכון? כן, וכשהזזתי את השולחן, היה לי מאוד קשה להזיז את זה. נכון. אתם יודעים למה? זה קשור לחוק השני של ניוטון. נכון מאוד. זה קשור לחוק השני של ניוטון. כי החוק השני של ניוטון אומר שכדי להזיז חפץ ממקום למקום, אנחנו צריכים להפעיל עליו כוח, נכון? כן. בדיוק. אז ככל שהחפץ כבד יותר, זה אומר שנצטרך להפעיל עליו יותר כוח. על הכיסא את הפעלת הרבה כוח? לא. אבל על השולחן? הרבה כוח. ולכן, כדי להזיז את השולחן, נצטרך להפעיל הרבה יותר כוח ממה שהזזנו את הכיסא, כי הוא שוקל יותר. מרינל, את מוכנה? כן. כי עכשיו אנחנו הולכות לעשות ניסוי עם הגלגל. אוקיי? אכלת ארוחת בוקר? כן. יופי, מצוין, אז את מוכנה. עכשיו, אני רוצה שתפעילי מעט מאוד כוח על הגלגל. בסדר. ועכשיו, תפעילי הרבה יותר כוח על הגלגל. וואו. ראיתם מה קרה? הגלגל האיץ מהר יותר, כלומר הגביר את המהירות שלו מהר יותר, כשמרינל הפעילה עליו הרבה יותר כוח. זה קשור לחוק השני של ניוטון, ממש זה שדיברנו עליו כל הסרטון, נכון? כן. כי ככל שאנחנו מפעילים הרבה יותר כוח על חפץ מסוים, הוא גם יאיץ מהר יותר. כלומר, יגביר את המהירות שלו מהר יותר. עכשיו, כדי להדגים את החוק השני של ניוטון, אנחנו עושים לכם ניסוי. אנחנו צריכים אוטו וקושרים חוט לאוטו, ככה. ובקצה של החוט יש לנו כאן מין משקולת. ובכל פעם אנחנו נחבר ונוסיף למשקולת עוד משקל. אוקיי, עכשיו אנחנו נתחיל בניסוי. מוכנה? כן. אפשר לראות שהמכונית נעה במהירות איטית. עכשיו בואו נראה מה יקרה כשנוסיף משקל קטן. מרינל מוכנה? יש לי משקל קטן שמפעיל כוח קטן על המכונית. עכשיו בואו נראה מה יקרה כשמרינל תשחרר את המשקל הקטן. בואו נראה מה תהיה המהירות של המכונית. 1, 2, 3. בואו נראה מה יקרה כשנוסיף משקל. בבקשה מרינל. מוסיפים את המשקל. מוכנה לשחרר? כן. בואו נראה מה יקרה למהירות המכונית כשנשחרר את המשקל. אפשר לראות שהמכונית הגבירה את המהירות הרבה יותר מהר, נכון? מהפעם הראשונה. נכון מאוד. מוכנים שנוסיף עוד קצת משקל? כן. רגע, מה, נסתפק רק באחד? לא, נוסיף עוד. עוד? מה את אומרת, 2? כן. את יודעת מה? אולי את כולם. כן. כן, קדימה, בואי ננסה. עכשיו הוספנו משקל גבוה יותר. וואו. בואו נראה מה יצא עכשיו. מה אתם אומרים? המהירות תהיה גבוהה יותר, נמוכה יותר או אותו דבר? עכשיו אנחנו נדע. בואו נראה. 1, 2 ו3. וואו. זה היה מהר. זה היה ממש מהיר. וזה בעצם המחיש לנו את החוק השני של ניוטון, שאומר שככל שנפעיל יותר כוח על חפץ, כמו למשל על המכונית שלנו, אז קצב הגברת המהירות יהיה מהר יותר. נכון. ועכשיו אנחנו מזמינות אתכם לנסות את זה בבית. אפשר לקחת מכונית. נכון, או כל חפץ שיכול להתגלגל בקלילות, לקשור אליו חוט ולהוסיף בקצה שלו משקלות.
נכון, משקולות. אפשר לקחת כל חפץ, לא באמת משקולת אמיתית, נכון? אפשר לקחת כל חפץ ולקשור. למשל, אפשר לקחת בקבוק מים, או אפשר למשל לקחת בובה ולקשור לקצה שלה, ולראות עבור איזה חפץ המכונית תגיע מהר יותר לרצפה. עכשיו אני לוקחת את זה, מה שמחובר לחוט, ולא שמה בו משקולת. עכשיו אני לוקחת את ולא שמה בו משקולת. שככל שנגביר את הכוח שאנחנו מפעילים על חפץ, כמו למשל על המהיר, על... מהנדסי הדור הבא, ללמוד לאהוב ללמוד.